יודע, מי שיראה את הסרטון הזה, יקבל צד שלא נחשף שלי בכלל. אני אף פעם לא מדבר ככה לאט ובצורה כזאת מאוססת ומעורפלת in a way וכללית. אבל באמת, אנחנו מדברים פה על איזשהו שורש אצלי. והגענו לזה דרך הג'ו-ג'יצו. דיברת איתי הרבה על הטראומה ועל ההחלמה ממנה, שהג'ו-ג'יצו מאפשר החלמה לאנשים. אז אם האופי שלנו הוא תגובה למערכת, ובעצם זו תגובה שלנו שקפאה. אנחנו כולנו מחזיקים את האופי שלנו. אני בן אדם חרד, אני בן אדם מוחצן. יש לנו תכונות שאנחנו למדנו לשרוד איתן במשפחה, והם קפאו. אנחנו עכשיו כאילו, זאת הגישה הבסיסית שלנו לחיים. הג'ו-ג'יצו מאפשר לנו לפרק מבנים קפואים כאלה, ובעצם להחזיר לנו את הגמישות התגובתית. גדלתי במשפחה שהיה לי קשה ברגשית, הייתי לא מאוזן מבחינת האינטלקט וההתפתחות הרגשית. וכן, האומנויות לחימה היו עבורי איזה מין גם חתירה קלאסית למין מצ'ואיזם שטחי כזה של שנות ה-80. גדלתי עם כל הסרטי אקשן והגיבורים החזקים שיודעים להילחם. זה מבחינתי היה להיות גבר. זה היה ככה גם במשפחה שלי. אז אומנויות לחימה נראו לי נורא טבעיות. ואז נכנסתי עם החברים לאגרוף תאילנדי, וזה התפתח לקראטה וקורינדו אייקידו וקונג פו, ומהקונג פו התלהבתי עוד יותר, ובינתיים אמא שלי חטפה סרטן, וכאילו התרחקתי עוד יותר מהמציאות, ושפכתי את עצמי לתוך האומנויות לחימה עוד יותר. בעצם הדבר היחיד שהצלחתי לבנות באופן עקבי היה אומנויות לחימה. רק בזה עסקתי. אז בהמון מובנים גם העיסוק שלי בהם הוא מחוסר ברירה, כי נקלעתי לזה ונלכדתי בזה. אז תוך כדי שאנחנו פה משתמשים בתנופה של הרגליים, תמשיך להיות אדוקה עליי, גם עם הרגל התחתונה, ומטפסים למעלה. כדי שהיא לא תפיל אותי ותגרוף אותי, מביאים את הרגל ותומכים מאחורי האגן. כשאני התגייסתי, אני לא ידעתי שבנים יכולים להיות ג'ובניקים, שיש כזה דבר בכלל. אבא שלי היה מפקד 669, אח שלי הגדול היה לוחם בדובדבן, ואני רק ידעתי שגברים הם רמבואים. כל הפוזה הזאת של משפחת סייפן, שאנחנו כולנו מבריקים וחזקים ופייטרים, ספרה וסייפה. לטובת כל הצופים בבית, זה הלבוש של לוחם חי"ר באחת היחידות המיוחדות של גבעתי. עכשיו, כל אחד מהלוחמים ביחידה מסוגל להתמודד עם 40-50 לוחמי חיזבאללה. באים מלא מחבלים, אחד רוצה להרתיע אותם. ענק, רוני. עלינו לנצרים בעזה ונפתחה עלינו אינתיפאדת אל-אקצא 2000. בצוות שלי היה המון אקשן, בלי מזל, ואני טיפלתי בהרוג הראשון של אינתיפאדת אל-אקצא. באותו יום ספציפי, בירי והקצין שלו, הוא היה חובש, עצרו על הציר בגלל שהיה איזה חשד, לא יודע מה, הגשש אמר להם לעצור. התפוצץ עליהם קלימגור, מטען כזה שמפזר כדוריות מתכת שהיה מוסווה כסלע ממרחק 2 מטר. הגענו למקום תוך פחות מדקה בערך, ולמרות שראיתי הרבה אקשן לפני זה, לא יצא לי לטפל כחובש ראשון. ואני יכול להגיד לך שזה הרבה יותר קשה ממצבים שיורים עליך או שאתה יורה על מישהו אחר. במהלך ממש החבישה, שזה לקראת הסוף, פתאום כמו יצאתי מהגוף שלי כמעט. והפרספקטיבה שלי ככה, כשהסתכלתי מסביב על כולם, פתאום ראיתי איך אני ילד בן 20, ואיך אני מחזיק בידיים שלי ומטפל בעוד ילד שכאילו החיים שלו בקושי התחילו, והוא לוחם, ילד. ואני מסתכל על המ"פ שלי, שמבחינתי הוא, אתה יודע, הוא מישהו גבוה.
אבל גם פתאום אני רואה שזה ילד בן 27, שמת לו חייל בידיים, והוא הכי היה רוצה עכשיו להיעלם ולא לדבר עם ההורים. ומעליו יש סגן אלוף שהוא 3/4 אלוהים, וזה עוד בחור בן 30. כאילו קלטתי עד כמה אין מבוגר אחראי. כולם משחקים איזשהו תפקיד וככה מחזיקים את עצמם, וכל האנשים בעניבות עם החשיבות העצמית והביטחון העצמי, הם מעמידים פנים באיזשהו מקום. יכול להיות שהם גם מאמינים בזה באמת ומשקרים לעצמם, ואולי צריך את זה בשביל לקחת החלטות שאנשים אחר כך מתים בעקבותיהם. אבל ראיתי את זה פתאום, במכה אחת. ואחרי הטיפול, לקחו אותי הצידה, והמ"פ שלי ככה אמר לי, רוני, המח"ט היה שם, זה היה... המח"ט אמר שהחובש, הג'ינג'י, תפקד כמו שד, ואנחנו נעבוד על לתת לך, לארגן לך צל"ש. רציתי כאילו לדחוף אותו ממני ולתת לו סתירה. וכאילו הייתי עוד עם דם, עם המדים, עם הדם עליי. רציתי כאילו לצאת, לקרוע את זה מעליי, להגיד להם, חבר'ה, מי שעכשיו ינסה לעצור אותי, אני משאיר אותו על הרצפה, עכשיו חסר הכרה, אני הולך הביתה, דברו איתי אחר כך, כאילו לא מתאים לי אחר הזה. זה מה שרציתי לעשות. ולא העזתי. אחרי הצבא פשוט התחלתי באמת לחפש קונג פו בעיקר. זה היה מין כזאת קסמות מהפנטזיה האולטימטיבית, אתה יודע, להילחם כמו בכוריאוגרפיה, אם רק אפשר. הייתי מאנשי אומנויות לחימה סופר תמימים. לא חשבתי שצ'י קיים ושאני יכול לעשות קסמים, אבל ללא ספק הייתי בקצה הרחוק של לקוות שאני אוכל לשלב סלטות בקרבות אמיתיים ולגרוף אנשים ולהספיק לבעוט בהם כשהם עוד באוויר, אוקיי? אכלתי סרטים. בסופו של דבר נסעתי לסין, 2 שלמות, למדתי שם סינית, התאמנתי וסבלתי מאוד באופן כללי מסין. זה לא כמו שרואים בסרטים בכלל. אין אנשים עם חצי ראש מגולח שעושים ככה, ויש להם התנהגות כזאת שמבוססת על הבושידו הסיני, הווד. אז לא, זה לא כזה. הם העריצו את המערב אז, וכולם, כל החבר'ה שהתעסקתי באומנויות לחימה איתם, נורא רצו להתאמן איתי באגרוף, ושהם ילמדו אותי משהו סיני, ואני אלמד אותם בחזרה, משהו מערבי. והלב שלי כל פעם שמישהו מהם הציע לי את זה, אז כאילו הוא התכמת עוד קצת, כמו חתיכת נייר, אבל שהופכת להיות בסוף תפוח רקוב ומקומט. עד שבסוף עזבתי את סין בשאט נפש, והייתי מוכן לנוע הלאה מהאידיאל הזה, שבאמת היה מחובר אצלי להרבה פנטזיה, ואפילו בריחה אולי מהעולם באותו זמן. וזה שנים מבוזבזות, בגלל שהיופי האמיתי של אומנויות לחימה כרוך בכיוון הפוך. לא בחיזוק של פנטזיות, אלא להפך, בפגישה אמיתית של המציאות, של מה אפשרי במציאות, ומה אפשרי מבחינתך, כשאתה עושה כל מיני קפיצות מטורפות באוויר, וכל מיני טכניקות מתקדמות, אבל כל הפורמט של האימונים לא כרוך בעצם בעבודה מעשית. זה טוב ויפה אם אתה לא חושב, ואנשים סביבך לא חושבים שבאמת ככה אתה יכול להילחם. אבל כשאתה כן חושב ככה ואתה מאמין בזה, אז יש פה איזה נתק מהמציאות. וזה השורש של כל מה שלא טוב. כשאנחנו מחזקים, נתקים מהמציאות בכל מיני רמות. ואחד הדברים הכי יפים שעברתי בחיים היה שינוי פרדיגמה הזה. כשחזרתי מסין, רק אז איכשהו הצלחתי להיחשף ל-UFC. לא יודע איך עד אז הצלחתי לא לראות את זה, בגלל שבלעתי כל מה שקשור לאומנויות לחימה מסורתיות. אז כנראה ככה נמנעתי מהקרבות הברבריים בזירה. וב-2007 ככה התיישבתי לראות את זה, והייתי מוכן לזה שזה לא יהיה הגיוני בעיניי. כאילו, הויס ניצח בצורה שעבורי, בתור מי שכל האסתטיקה שלו הייתה מבוססת על סטרייקינג יפהפה של ג'ט לי וג'קי צ'אן,
הוא ניצח בצורה כזאת מגעילה, שהיה לי נורא קשה להתמודד עם זה, ועדיין הייתי מסוגל להסתכל ולהגיד, אוקיי, ככה מנצחים בעצם. ותוך איזה חודשיים נרשמתי לעידו פריאנטה, ולימדתי אז קונג פו, ועדיין הלכתי ללמוד אצלו, והייתי, מהאימון הראשון הייתי באופוריה מוחלטת. הרגשתי כמו ניאו שאומר, I know קונג פו, אז כאילו גיליתי את הקונג פו האמיתי, הג'יוג'יצו הברזילאי, זה הסגנון הכי מדהים בעולם. רבותיי, למצוא בני זוג, לעבוד איתם, בואו נתחיל. יש לנו כבר פחות מ-40 דקות. התחלנו! הסיפור שלי עם הג'יוג'יצו כרוך מאוד בהתגברות שלי בצורה הכי קלישאתית, על שדים פנימיים. הג'יוג'יצו, הוא מביא אותך לרמת אינטימיות כזאת שאתה לא יכול לרמות. אנשים אחרים מכירים אותך. אז לפני זה אתה לא יכול לרמות את עצמך. ואם יש בך חלקים מוסתרים או מנותקים מכל מיני סיבות, ואתה ככה, אתה משקר לעצמך, אתה לא יכול לעשות את זה בג'יוג'יצו. והיו לי, בשנתיים הראשונות האלה, היו לי מקרים שבאתי לצאת לאימון ואני עם תיק ועם מעיל, ואני לא מצליח להגיע אל הדלת, ללחוץ על הידית ולצאת, לא העזתי. ובאותה תקופה הייתי כל כך נוירוטי בצורה ככה של הדחקה, שכשזה היה קורה לי, לא היה לי אפילו דיבור פנימי על למה. כאילו זה היה מין רתיעה בכלל, לא רציתי לצאת, לא רציתי להתמודד עם העולם, לא היה לי כוח לצאת לאימון שבו כולם מסביב התייחסו אליי אתה יודע, כבחור שרירי וחייכן ומאוד כאילו דומיננטי וג'וק, ולא היה לי את האנרגיה לשמר את העמדת פנים הזאת עבורי, שלא הייתי מודע לזה אפילו שהיא העמדת פנים. אז לקח לי איזה שנתיים לסדוק את המסכה הזאת וככה להכיר בכלל שבאמת משהו אצלי מאוד פגוע ומאוד רגיש. ואני מדבר איתך על מצב שבעצם מאז שהשתחררתי מהצבא ועד גיל 30, הייתי יוצא מהבית בערך לשעתיים, 3 ביום. חוץ מזה, תקוע מול המחשב ורואה סרטוני אומנויות לחימה ביוטיוב או קורא את ויקיפדיה. איזה יום אחד הגעתי ל-DSM, המדריך הפסיכיאטרי האמריקאי להפרעות שונות, והגעתי לפרק על חרדה, על PTSD, ואמרתי לחברה שלי באותו זמן, שאני חושב שיש לי הלם קרב. זה היה באיזה 6 בבוקר, 6:30. אני קראתי כל הלילה, היא התכוננה לצאת לעבודה, ואז אחרי שתיקה ככה ארוכה, היא אמרה לי, אני לא חושבת שיש לך כלום, אתה פשוט צריך למצוא עבודה ולהתחיל... ופתאום עלה ממני כמו קי, עלה בי גוש כזה, והתחלתי לבכות ולצעוק. הרגשתי כזה כמו פורסט גאמפ, שהכל פורץ ממני, וצעקתי, אני לא עצלן, אני לא עצלן. ותוך כדי שזה מתפרץ ממני בעוצמה מטורפת, אמרתי לעצמי, וואו, אני אף פעם לא בוכה. הייתי מאוד אטום ככה, כאילו, לא בכיתי כשאימא שלי נפטרה. אז אמרתי, זה משהו אמיתי. פניתי לגורמים הרשמיים, שבסופו של דבר אישרו את ההבחנה שלי והכירו בי. אז ממש התחלתי לחיות. עד הרגע הזה, ממש התחבאתי מהחיים, וזה כמו הנקודה העיוורת בעין, שיש לנו חלק הצו הראייה עובר, ואנחנו אף פעם לא יכולים לראות את זה. שדה הראייה כאילו אשכרה נדבק ולא רואים את הנקודה העיוורת, אותו דבר. כאילו לא ראיתי את זה על עצמי. חלק גדול מההשתנות שהייתה לאורך השנים בקבוצה שלי, זה יותר ההבנה שבאמת עצם העובדה שכולנו באים להיות ביחד כדי לעשות סימולציות של רצח, זה בעצם, זה מספיק. אני לא צריך לתת שואו, אני לא צריך למשוך אנשים בתור מאמן. הם יודעים שהג'יוג'יצו הוא נפלא וממכר. הם רוצים ללמוד את השחמט הזה, שמאפשר לך להתבונן על עצמך ולבוא במגע אינטימי אמיתי עם אחרים. ואני רק צריך לאפשר מקום שבו אנשים באים בלי להרגיש
פחות טוב אם הם לא הבחור שמנצח את כולם.